אתה זוכר? המיני חיות. למשל? מה, בדרך כלל איזה חיות מביאים? עכשיו אני קצת מבולבל. למה אתה מבולבל? זה כבר כמו הרופא שדיאת, תמיד שואל למה אתה ככה? כן, איפה אתה נמצא? באיזה מקום אתה גר? כן, הנה כן, מסדרים פה, מתקנים פה. אתה גר, איפה אתה גר? איך קוראים למקום הזה? בית זקנים? כן, בית זקנים, מושב זקנים זה נקרא. נכון. אתה מרוצה מהאוכל פה? אתה מרוצה מהאוכל? כן, אני מרוצה. מה, האוכל היה אוכל טוב, וזה נחמד לשחק עם החיות, נכון? כן. כן. לצייר ציירתם פה? אלא איפה לצייר? לצייר, ציירת? לצייר לא. לא, אתם גם תציירו בוודאי. כן. אבל הכנתם דברים לחנוכה? אני חושב שמישהו, כן. יופי, אוקיי, מספיק. מרגיש יותר טוב היום? עכשיו אתה מרגיש יותר טוב? כן. כן? אחרי שעשו לך אינלציה אתה מרגיש יותר טוב? כן. כן, יופי. תגיד לך, קיבלת טלפון היום עם מישהו? לא. לא, שום דבר. לא. עוד מעט תלך לישון. מה? עוד מעט אתה תלך לישון. מה? אתה כבר עייף? תגיד לי, אתה חולם עוד? מה? חלמת בלילה? לא. לא הייתה לך שום חלום על חתיכות? על חתיכה לא חלמת היום? אי אפשר לשבת פה לכיסא גם כן. כל השולחן הזה, אף פעם שעדת. ראיתי את פיליסיה, אמרתי לה לבוא, וכנראה שהלכה לעשן בדרך. נו, מה אתה אומר? למה אתה לא ממשיך לאכול? אין לך תיאבון יותר, תאכל אתה ביוגוד עד הסוף. תאכל עוד דייסה. תגמור לאכול את הדייסה. שלום. מה נשמע? תודה.